ספרי לנו למה את פה. אני חולה על המדינה. פאקינג אוהב את המקום הזה. זה הבית שלי. חשוב לי לשמור עליו. וכמו שלא היססתי ללכת לצבא ולהגן על הבית שלי, אני לא מהססת לצאת לרחוב ולהגן על הבית שלי. האם יש חשש משר התרבות הנכנס? לא. אולי הימים של מירי רגב יחזרו? לא, דווקא אני חושבת שיהיה בסדר עם שר התרבות. אני חושבת שראיתי אותו ב-MKR ומאוד נהניתי. ונראה לי שיהיה בסדר, את יודעת, כאילו... דווקא שר התרבות לא מטריד אותי, ממש לא. בטוחה שיהיה נהדר עם מיקי זוהר. אני צופה שיהיה שיתוף פעולה מפתיע מאוד. אוקיי, אני קראתי שכתב טור שהקדש לבת שלך, תמרה. אולי גם בשבילה את פה עכשיו. חד משמעית, יש לי פה שני ילדים. יש לי פה אימא, וזה הבית שלנו, אחד ויחיד, מדינת היהודים, האחת והיחידה בעולם.